אנחנו פה סמוך לקבר רחל אמנו. צריך לזכור שזה גם בית הלידה של רחל אמנו. כאן היה בית היולדות. באותם רגעים שהיא נפטרה ונקברה, היא ילדה את בנימין. והוא השבט הצברי הראשון, כל השבטים נולדו בחוץ לארץ. בנימין נולד פה בארץ ישראל, של גבורה לאומית. הוא לא קרא בזמנו לעשיו, שהיה צריך להתרפס לפניו בלית ברירה. בנימין לא קרא ולא השתחווה. לכן מכאן יצאה הנבואה הגדולה, ושבו בנים לגבולם. בית לחם, בנחלת שבט יהודה, עיר הנבואה והמלוכה בארץ ישראל. פה ישב בועז, גדול הדור, כאן פגש את רות. במקום הזה ישבה סנהדרין, וכאן נמשך דוד למלך על ישראל. במהלך מרד בר כוכבא נהרסה העיר, ובפקודת הרומאים נאסר על היהודים לגור בה. מאז ועד היום אין חיים יהודיים בבית לחם. בשעריה רחל אמנו מבכה על בניה שישובו, והבנים אמנם באים אך רק לבקר ולהשתתח על קברה. לפני כ-200 שנה סר משה מונטיפיורי מחליט לשפץ את מבנה הציון ולהרחיבו. כעבור 50 שנה רוכש הרב קלישר קרקע בסמוך לציון, אולם הוואקף פולש לחלקה ומשתלט עליה. לפני כ-90 שנה רוכש נתן שטראוס קרקע נוספת באזור, בעידודו של רבה של ארץ ישראל, מרן הראיה קוק זצ"ל. עצם הדבר נכבד מאוד שתהיה נחלה לישראל סמוך לקבר הקדוש והחביב הנ"ל, ובייחוד אם יעלה הדבר לבנות שמה איזה מוסדות קודש הראויים למקום הזה, כמו קיבוץ תלמידי חכמים עוסקים בתורה ובתפילה. הטורקים ולאחריהם הבריטים ששלטו אז בארץ נכשלו בעמדת השטח בידי בעליו האמיתיים. בעקבות הכרזת האום על תוכנית החלוקה ומלחמת השחרור שבאה בעקבותיה, נסגרה הדרך לחלוטין. קמה מדינת ישראל, אך למעלה מ-20 שנה עדיין מנועים יהודים מלהתפלל אצל רחל אמנו. עד שבמלחמת ששת הימים מתרחש הנס הגדול. צה"ל נלחם מול כל צבאות ערב ומנצח. הר הבית בידינו, הבנים שבים אל המקומות הקדושים, ובתוכם בית לחם וקבר רחל. מצאנו את חברון ואת בית לחם. חלפנו את קבר רחל, לא היה לו זמן אפילו להיכנס, מלבד להתנשק ולהתחבק. ואם היה אפשר לרקוד, היו להם גם היו רוקדים. והשמחה, אי אפשר לתאר אותה ואי אפשר לשאר אותה. כמי אוסלו. הממשלה מתכוונת לוותר על שטחים בארץ ישראל, וקבר רחל מועמד למסירה לידי האויב. חנן פורט, שמאוד היה קשור לרחל אמנו ולבית לחם, הרים טלפון על לשכה של יצחק רבין וביקש להיפגש איתו. ואבא שאל את חנן, למה אתה פה? ואז חנן אומר לו שהוא בא לדבר עם רבין, זה שיוציאו את קבר רחל מאותם שטחים שהם מסרו לפלסטינאים. נכנסו חנן פורט ביחד עם הרב פרוש לפגישה אצל ראש הממשלה. חנן פורט פורס בפניו את המפות, מראה לו שהנה זה ירושלים, זה בית לחם, והנה קבר רחל, הכל פה. אפשר בקלות להכניס בחזרה את קבר רחל אל תוך גבול ישראל. אמר לו יצחק רבין, כבר מאוחר מדי, הכל סקור והכל חתום. קם אבא והתחיל לדבר והתחיל לבכות ולצוק לו, רבי יצחק, אתה תוציא את האמא מחוץ לגדר? איך תשאיר אותנו בלי מה מרוך? והוא בכה, ועד כדי כך שהחליפה של רבין התרטבה מהדמעות כשאבא בכה עליו. הרים טלפון מיד לשמעון פרס ואמר לו, תודיע לערפאת, קבר רחל מחוץ להסכם. על מנת לתקוע יתד ולהתחיל בחידוש היישוב היהודי בבית לחם, החליטו הרב חנן פורט והרב בני אלון על הקמת ישיבת בני רחל במתחם הקבר, בתוך בית לחם, ברשות הרב אליהו אלקסלסי. אותנו הרב קוק זצ"ל, זה שיהיה פה כל תורה במקום. ובאמת כל התורה ניצח באחיזה במקום, וכל התורה ינצח בעזרת השם באחיזה במקום. זכינו לחזור לירושלים ולחברון ולכל מרחבי ארצנו,
וכאן בבית לחם חזרנו רק לבוא, לבכות, להתפלל ולבקש ישועות. הישיבה פה מקיימת את ההבטחה הזאת של רחל אמנו. ולאט לאט חזרנו ללמוד פה תורה, להביא לכאן משפחות, להביא לכאן ילדים, והחזון עוד גדול, כי אנחנו מצפים להקים פה עיר יהודית גדולה, כמו שהעיר של דוד המלך ראויה, העיר בית לחם, בית לחם יהודה. ברוך השם, יש לנו שטח רחב ידיים שמחכה לקריה, לאברכים, לצוות הרמי, שיגורו פה במקום. אמא רחל מחכה, היא בישרה לעם כולו ושבו בנים לגבולם. אז בוודאי שבו במקום הזה מגיע לה ושבו בנים לגבולם.